שלום, וברוכים הבאים לעוד סרטון. השבוע נגרד כדורסל, שזה עולה 10 שקלים. במטבע שנשתמש בשבוע היא 5 לירות ישראליות, שזה מטבע ישן מישראל. בואו נראה אם זה יביא לנו מזל. אנחנו צריכים שהנקודות של הקבוצה שלנו יהיה יותר גדול מהנקודה של היריב. 80 81 84 89 82 71, ניצחנו, ו-66, אז ניצחנו במקום אחד, שזה הביא 10 שקלים. אז ניצחנו פה נתראה בסרטון הבא. תודה.